אני מת. רוצים אגרוף לקנה נשימה? אני מת, לסמפל אותי, לשכפל אותי, הם צריכים חינוך מחדש, ערכים הם צריכים, can you feel that? אתם צריכים משהו לחיות בשבילו באמא, סקיל פועל, הכי בועט, הכי כואב, הווש הפואטי בו הם לא מזהים את זה, לא אין תסביך, אף פעם לא יהיה, פשוט תמשיך להשחיז את זה, כן, להכפיל את זה, פייק שיט, אין פה, אין כן. הם יודעים שאין בטמבל, שב בשקט, ילד אין לך את הגב הזה, שמור על הטון שלך בטם, בועט בהם ליריקה. מה זה רחמים, הגעתי בלי טיפה, מהכניסה האחורית מרביץ קיקים בדלת, התנועה שלכם אומרת לי שאין בכם את זה, אין בכם אמת, העתק הדבק כל אחד מכם את מבפנים, פלקס כלפי חוץ, אני אהיה שם כשתתעוררו, כשהעולם ימצא איזון, כשילדים ידעו חינוך מהו מייצג סאונד השואף לידע, מן ידע זה פלקס, דם על הטקסטים אלה למלא בהמה לטראומות מהלב שלי ישר אליכם אקספרס, איך זה לחיות את החלום 10 מתוך 10 קסם על המייק, תכף על הכסף דריפ מכף רגל ועד ראש פאק never gonna stop. I think there is a way. It just takes to be revolutionary. And it takes to do something out of the ordinary. You know what I'm saying? Like, I think that if we just said, okay,